בוקר טוב, תלמידים. הגעתי לאספות הורים והמורים זרקו אותי החוצה. חשבתי שאם אני לא ירופא, אני אמורה למתמטיקה. צריך איזושהי הצהרה שמורה בתפקיד חשוב. ירגו אותי ההורים אולי, אבל לא אכפת לי. תכירו, מורה מחליף. אפשר לשחד את התלמידים? 38 תלמידים. וואו. ברוך הבא למציאות הישראלית. כשזה לא יגרד, אנחנו רואים שלוש שניות. כשיצאנו לפרויקט, גם אנחנו לא דמיינו עד כמה המקצוע הזה קשה, מתיש, תובעני, לפעמים מסוכן, בטח רגשית, ועד כמה התמורה הכספית מביכה. צריך פשוט להיכנס לנעליים של מי שכל החינוך של הילדים שלנו יושב על הכתפיים שלהם, כדי להבין באמת מה זה להיות מורה בישראל 2022. אם אתה גם בשכר נמוך וגם בסולם החברתי נמוך, אז אתה נפסקת מכל הכיוונים. תראו את היחס שנותנים לעובדי הוראה. אין עבודה חינם, חברים. השאלה היא מה באמת אנחנו יודעים על עבודת המורה. עד כמה אנחנו מודעים למה שעובר על מורה במהלך יום בבית הספר? מה נדרש מהם אפילו כדי לצלוח משימה בסיסית כמו להעביר שיעור לכיתה? כדי להבין את הדברים לעומק, יצאנו לניסוי מיוחד. גייסנו שורה של סיפורי הצלחה, מצטיינים בתחומם, אנשים שהגיעו להישגים יוצאי דופן בספורט, בעסקים, ברפואה, על הבמה, והפכנו אותם למורים. ליום אחד. די, די, חבר'ה. רגע! די כבר! עד כמה הם יצליחו להשתלט על המשימה ועל הכיתה? מה הם וגם אנחנו נגלה על המקצוע אולי הכי פחות נחשב במדינה? מה הם יראו משם שלא רואים מכאן? בואו נעמוד נפגש צביקה מבה. אני בא. בוקר טוב צביק, מה שלומך? בוקר טוב, רותם, קראתי בסדר גמור. יצא לך לאכול פעם ב-9 בבוקר, תשכרנה, אוכל עוד יאללה. בוקר נפתח, ביג טיים! ביום שגרתי של צביקה הדר לא חסר אקשן, לא בעבודה ולא בבית. כמה ילדים יש לך? יש 7 בלי עין הרע. אבל חלק גדולים, חלק קטנים, יש כמות לא אחראית של ילד. עוד לפני שנחת בתוכנית הבוקר, היו לצביקה שיאים רבים. בעבור מי שרגיל להחזיק אולמות מלאים בדממה לשעה וחצי של מופע, כמה שיעורים מול כיתת בית ספר לא נתפסים כמשימה יותר מדי קשה, וצביקה נהנה מיד לאתגר. לא משנה מה... יהיה לך יותר קל מלמורה שזה משהו בטח בהתחלה, כן, חד משמעי. גם השיעור שלי יהיה גרוע. אז אני אדע לפצות על זה בצ'ארם ובקסם, אני מאמין, ואיכשהו לצאת מזה. צביקה, בבקשה. נחזיק אתכם עכשיו 15 דקות, לא נראה לך להחזיק 2.5 שיעור. חדשות, תודה, יצאנו. הוא יהיה מורה טוב? כן, סוף. בטוח. בטוח? ברור. מלא פאנצ'ים. כדי להיערך ליום הלימודים, כל אחד מהנסיינים שלנו קיבל את מערכת השעות ואת מערכי השיעור ליום שבו הוא עתיד להשתבץ כמורה מחליף. מערך שיעור כיתה ו4, שיעור תנ"ך. יהושע פרק י'. מה, יש עוד שיעורים? יש עוד שיעור, כן, אני תכף אני אסביר לך. בסדר. בית הספר הירוק בכפר סבא, יום ראשון בניסוי, יוצא לדרך. הצוות שלנו מרשת את הכיתה במצלמות, התלמידים יודעים שהם משתתפים בניסוי מצולם, ובכל זאת, כדי לא להסיח את דעתם, אנחנו נשארים בחוץ ועוקבים מרחוק. בוקר אור! זה השמות של ו4. מה, הקראת שמות? תלמידים חמודים, הקריא שמות, אף אחד לא מוציא נייד, לא משתמשים עם ניידים. אתה נצמד לתוכנית שקיבלת. לא מפתחים שיחות אקטואליות, רגשיות, אתה לא מכיר את הילדים, אתה לא... אל תיכנס לזה. ילד מסיים את העבודה שלו, קורא ספר. לא יוצא החוצה, אתה ילד, אין כזה דבר. יאללה, בהצלחה. אתה מרגיש נזוב כמו תלמיד, אתה לא מדבר, אתה לא זה. אנחנו רוצים לקבל טעימה ממה שקורה בדבר הזה שקוראים לו מערכת החינוך. שלא זז מספיק, לא מתפתח מספיק, ההורים יושבים בבית והם בלחץ, ובאמצע יש מורים. אנחנו פוגשים מחוץ לכיתה את מומחי החינוך אייל דורון, שמלווה את הפרויקט, ועוקבים אחר המתרחש. ממש מסקרן מה יקרה פה. ונראה כמה זמן הוא מחזיק מעמד, ואיך הוא מצליח לעניין או לא לעניין את התלמידים. ונעלה לאט לאט את דרגת הקושי. 8 בבוקר, המופע של צביקה מתחיל. שלום. אני חייב לשאול שאלה, אתם תמיד ככה קמים ושרים שיר? כן. הילדים היו מקסימים. בדיוק כמוני, באו בהתחלה עם הרבה אנרגיה, ולאט לאט זה... אז בואו קודם כל נקרא שמות, קיבלתי הוראות נורא ברורות. אריאלי אלונה. פה. ארמנצ'יק עומרי. פה. ועומר.
זה מדהים, הוא בא עם פשן וקרא, דלפה ראשון, רבע שעה, קוראים שמות. טוב ילדים, שלום, בוקר טוב, התחלנו בשביל את השיעור. אני כל היום איתכם. אחרי שטקס קריאת השמות מסתיים, עוברים סוף סוף לשיעור תנ"ך, והפעם, מלחמת גבעון. מה הדבר הכי בולט אצל יהושע? היה אחד המפקדים החזקים בצבא. בסוף המערך שיעור, זה מה שקיבלתי, שזה עכשיו עוד פעם, אני לא יודע איך אפשר להמציא מערכי שיעור. זה מקצוע שאתם אוהבים ללמוד תנ"ך? לא. גם בבית ספר הנורא נורא טוב הזה, את רואה את המערך שיעור, זה מערך שיעור שגם לי היה. היום הילד עושה ככה, אם הוא רוצה, והוא לא רוצה, הוא כותב ב... ויקיפדיה, שמש בגבעון, לא? יוצא לו, הוא לא צריך את כל הבוג'רס הזה. הסיפור של גבעון, יש פה כל כך הרבה סיפורים, שתראו כמה דברים שקורים בעולם, אתם יכולים ללמוד מהדבר הזה. קצת מה שקורה עם אוקראינה ורוסיה. מחד אלוהים, אבל גם שמה יש אינטרסים גדולים של בריתות בין עמים. פתאום הבאתי את זה לאוקראינה, לנאטו ולזה. וילדים בכיתה ו', אמרתי להם, ידעו אולי, לא ידעו אולי, בעיניי, אני הייתי מורה, אם את שואלת אותי, הכי טוב שיש בעולם. מעניין אותי, אם צביקה הדר, שהוא מוכשר וקריזמטי ושחקן ובדרן, איך הוא ייראה בשיעור הבא? עוד שני שיעורים. איך השחיקה תגיע גם אליו? אלא שאז הריכוז בכיתה מתחיל להתערער. רגע, בוא נעשה שקט, תצאי למקום. בשלב הזה גם אנחנו מנסים לאתגר את צביקה, לייצר סיטואציות שגרתיות למדי ביומו של מורה. עוד מעט אחד אחרי שאני חייבים עכשיו, חייבת, חייבת פיפי. שלחת שירותים. לא, אבל עכשיו יוצאים בגלל כאילו שזה יותר מדי זמן בשיעור ואתם כאילו... זה, או... אין לזה קשר. או, הנה מתחילים לבקש לצאת לשירותים. זאת המילות. את רואה שזה עוד שנייה עסק מתפרק. כמה מבין הפעמים שהלכתם לשירותים, באמת זה היה כזה שאי אפשר יותר מנהלת שירותים. אבל באמת עכשיו, תהיו אמיתי. טוב, שמש בגבעון דום, ושירותים בעמק הילון. סבבה? אז בוא נרגע שנייה, ותפסיק עם העברת הערת הזאת, כדאי. תחליט אותי רגע. אני הפרוצדורות, מותר שירותים, לא שירותים, פעמיים, שתי אצבעות יד. לא התחלת, צביקה. אז אני אומר לך, ואתה קולט איך הילדים האלה, שהם ילדים טובים, מסבנים אותך בשנייה בכיף ובסבבה. בשלב הזה, אנחנו מחליטים להעלות את רמת הקושי. תמצא טלפון היד, כל הזמן מסתמס. מה אתה עושה בטלפון? סגור אותו, בבקשה. לא עוד מעט. אני לא צופק, עברת הגבול פה, קדימה. את ביקשת מילד אחד, ילדים כל הזמן מסמסים בשיעורים, זה הרי ברור. יש שלב מסוים שבו בן אדם אחד יכול לאבד את הריכוז שלו לגמרי. הוא נראה די אומלל, כן, עכשיו הוא עומד כפוף. לא נוח לו, לא נוח לו. את יודעת מה, זה קצת החלום ושברו? אם אתה היית בא למקום חדש, לא מתעללים בך כולם. איך אתה מרגיש? שמה רציתי... עוד שנייה כאילו כזה, היה לי רגע. שקט! לא רוצה לשמוע פעם אחד! די כבר! שקט! אל תענה לי ככה! איך היית מרגיש? עכשיו אתה יודע שאני עושה הצגה. אבל אם זה היה באמת, היית מורה להמורה המסורה הזאת. תקשיב, זה קשה. זה קשה. זה הולך ונעשה קשה. כי הם פחות מרוכזים. לגמרי. והוא גם פחות מרוכז. אז הוא מגביר את הדרמה. כן, הוא מרגיש שהקהל לא איתו כבר. חרודים, אתם לא קוראים. קדימה. אני מרגיש שאתם מתפרקים לי ואני לא אוהב את זה. מדובר בבן אדם שהוא שחקן, שהוא מנחה, שהוא מלא כישרון. תראי כמה מוטל על המורה. כאילו, זה נראה לך סביר שבסופו של דבר הכל יושב עדיין כמו פעם רק על הבן אדם שבמטר על מטר שלו יספר לך סיפורים מפליגי דמיון, וכמה שעות הוא יכול לעשות את זה, כמה ימים וכמה שנים. חבר'ה, רגע, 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 הבנתי, יש פה התפרקות כללית, שקט, שקט. איך הולך? עוד שעה אני לא פה. עוד שעה אתה כזהו? זה קשה, לא, זה... אתה כמו בהופעה, אין לך, אתה לא איתך. לא רק לצביקה קשה. בשנה האחרונה מספר המורים שעזבו את מערכת החינוך הוכפל בהשוואה לשנה שקדמה לה. אחד מכל שלושה מורים שנכנסים למערכת עוזב בתוך שלוש שנים. מחקרים מראים שיש לכך שתי סיבות מרכזיות. אחת, השכר הנמוך, ושתיים, תנאי העבודה המורכבים, העומס הבירוקרטי, בלי אוטונומיה, בלי תמיכה, ועם הרבה מאוד קשיים בניהול הכיתה, בעיקר בעיות משמעת שהתעצמו במהלך הקורונה. הרמת מוסחות בכיתה היא מאוד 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 גבוהה, שהילדים ברגע נעלמים. חייב שיהיה להם מעניין, אם לא יעניין אותם,
הם לא יישבו וילמדו כמו שצריך. לנהל שיעור עם כל כך הרבה אנשים, זה לא הגיוני. אני אומר לך דוגרה, וכמה יש פה? זו כיתה נוחה יחסית. קטנה, 25 תלמידים. זה מה שאני אומר, כיתה נוחה. צביקה אולי מוכן לסיכומים, אבל היום עוד רחוק מלהסתיים, ועם הצלצול עוברים לשעה השנייה, שיעור שפה. כשאני אומר לכם, עכשיו, שעברתם גבול, אז אני מבקש שתתייחסו לזה בכבוד, ועברתם גבול. לא רוצה לשמוע כלום? חוץ מהספר הנפלא, חיות בצל. אז זה ניסוי של איך לגרום לכל אחד לדבר בדיוק כמו בספר של ככה מורה מדברת בשיעור. זה פשוט מדהים מה שקורה כאן. הוא הפך להיות מורה לכל דבר. זה פשוט טרנספורמציה מוחלטת. מה היה קורה אם היו עושים לכם בלגן כזה? לא, אני לא נותנים לכם כל הדברים שהייתם משתגעים. לכל מטבע יש שני צדדים. שמה לב שזה הופך מהקשבה למאבק. כי יש משהו בפורמט הזה שמזמין זירת מאבק. להעביר שיעור זה דבר קשה. אם אתה חושב על זה שכל יום אתה צריך להעביר 4 או 5 שעות כאלה, זה דבר נורא קשה, זה כמו 4 מופעי סטנדאפ של 50 דקות. אם תשאלו את התלמידים, המופע היה מוצלח. היה כיף. הוא היה מורה מחליף מעניין? כן. ככה זה בדרך כלל? לא. וילדים, הוא אוהב ללמד אותם. הרגשת שהוא אוהב ילדים? כן, כי הוא כזה כל הזמן הכריח עלינו וזה. זה משהו שאתה מרגיש עם כל המורים? שהם נהנים, שהם אוהבים ילדים? רק עם אסף. עם המחנך שלכם. אתה המחנך שלהם? כן, שנה שנייה. הם מתפזרים ככה לעיתים קרובות? זה עבודה להבין מתי לתת להם את המרחב הזה, ומתי לעצור אותם ולהחזיר אותם חזרה. מה הקשיים שלא מדברים עליהם? להספיק את החומר ואת התוכנית, ולראות שאתה עומד בתוכנית השבועית ובתוכנית השנתית. בסדר. מתיש. כן. אתה חושב שלמדו ברמת החומר? בוא נאמר שאלה הם יום יותר רחב במילה, במנגנון של המילה למדו. לא למדת? לא, זה היה יותר צחוקים. מי היו הגיבונים? לא למדתם כלום, אה? לא. מחר נראה מה קורה כשהיום של צביקה בבית הספר מסתבך. אתה משגיע. אם למישהו יש בעיה, הם פונים אליך. תקריא שמות וזה? במקום זה, תגידו לי מי חסר. איש העסקים אלדד תמיר מגיע לבית הספר עם גישה קצת שונה. אני רק הגננת. ובהמשך, גם פרופסור גליה רב. מה, אתם כל רגע הולכים לשירותים? מה קרה לכם? והמדליסט האולימפי אריק זאבי. תצא החוצה. תצא, אתה מפריע לי מאוד. נכנסים לכיתה. לא ידעתי שהניסוי התמים שלנו יהפוך להיות כל כך אכזרי.